Small Imke. שיף, שתקל. עוד טעות כזאת ואתה תגיע הביתה ברגל, אתה מבין? איזה ילד חמוד, אה? זה נראה לך כמו משחק? אל תאכלי אותנו. תשמרי עלינו. אנחנו נדאג לך. ילד! מה אמרנו לך לא להתעסק איתנו? עכשיו אני מבין למה זרקו אותך מקורס ציני, לחולי נפש. מה אמרת? מה, אתה הולך לראות בי? בוא נלך מפה. ירון.